ברוכים הבאים לסינגל החדש של קק"ל בצפון, סינגל תמרת, סינגל מיוחד במינו, שנבנה עם נערים מנווה עמיאל. הנערים בהובלה והדרכה של נדב המאירי מנהלל הגיעו כל בוקר לשטח ביער כפר החורש, תכננו את התוואי ובנו את השביל. אני נדב, אני מנהל מרכז שטח המרחבים, נמצא בפנימיית נווה עמיאל בשדה יעקב. פנימייה שהמטרה שלה היא לעבוד עם נוער בסיכון. נוער שמקומות אחרים כבר ויתרו עליהם, אצלנו מוכנים לקבל אותם ולנסות להחזיר אותם למעגל החיים, לחבר אותם לקהילה בחזרה. היה לי שיחות עם היערן של האזור, אז הוא אמר, תשמע, זה השביל האחרון בטבעת שעשינו, מאלון הגליל, תמרת, שעוד לא בנינו. יש פה משהו שחיבור בין ההר לעמק, והרגיש לי מאוד נכון שדווקא הנוער שלי הוא זה שיבנה את הדבר הזה. היו פה נקודות היסטוריות, בית העלמין, יש פה מעיין למטה עין סמוניה שבני נהלל, הדור השני התיישב בו, הטמפלרים, הטל הזה, גבעת הראשונים של נהלל, סלע השבת של תמרת. אמרתי, אני כבר חושב שאני יודע מה תהיה המהות של התיישבות יהודית בעמק, איזושהי אחיזה מחדש, והנוער שלי, זה נורא סמלי, הכי מנותק בעולם, לא שייך לחברה הישראלית, דריש דחוי. פה זה כאילו לב ההתיישבות, ואני יודע למה אני שייך. אני גדלתי על 101, על ייבוש ביצות, אתה יודע, אפשר לצחוק על זה, אבל על זה גדלתי. המילים האלה הם לא סיסמה ריקה, הם לא משהו שלא צריך להתבייש להגיד אותו. במציאות של 2014, להחזיר את הילדים האלה אל החברה הישראלית דרך עבודת אדמה, עם טוריות, עם אדירים, לא היה פה שום כלי מכני בה, אפילו לא לשנייה, הכל בידיים, טוריות עם מגריפות, בדיוק כמו שסבא וסבתא וכל אלה שקבורים פה, ישבו כאן, ישבו פה וחלמו על המקום הזה, אותו דבר היה.